עשר שנים חלפו מאז הימים הרעים ההם של ראשית אוקטובר 2000. עשר שנים שראשיתן בשימוש קטלני של המדינה בכוח נגד אזרחים, ואחריתן בהצעותיו של שר החוץ לסחור באזרחות שלנו, כאילו האדמה ובני האדם הם שלו, יום אחד כאן ויום אחר שם. ליברמן טוען שרק הוא מבין ערבית. אני חייב להגיד שאני גם על העברית של מנהיג מפלגת הכוחנות הגזענית אינני סומך, ולכן ליתר הביטחון אחזור על הדברים בשתי השפות הרשמיות שלנו. האדמה הזו היא מולדתנו המשותפת, 100% שוויון ל-100% מהאזרחים. הדיל ארד היא הוואטנונה אל מושטרק, אל מוסאווה אל תמה לג'מי אל מואטינין. החזון העתידי של ליברמן אמנם מוצג על ידי שר החוץ הרחק בעצרת האום, אבל התשתית למימוש חזון זה כבר הולכת ומתבססת כאן, בכנסת, בממשלה וברחוב. מבחני הנאמנות, ניסיונות ההשתקה והצעות החוק האנטי-דמוקרטיות. אלו הסכנות האקטואליות, הדחופות. אבל זאת תהיה טעות לתלות רק בישראל ביתנו 62 שנות אפליה. פגיעה מתמשכת בשוויון וניסיון למחוק את הזהות, מחסור בכיתות לימוד, סימון אוטומטי כחשודים בשדה התעופה, אפליה בתעסוקה, בהקצאת משאבי המדינה, ויותר מכל, באדמה, בתכנון ובהריסות הבתים. שהרי לא ליברמן, אלא המדינה שלחה צלפים לירות על אזרחים, ואחר כך החליטה שלא להעמיד איש לדין. ושוב, הייתה זו המדינה שמינתה את ועדת אור, ואז החליטה להתעלם מהמלצותיה. ולא ישראל ביתנו, אלא המדינה היא שהרסה את הכפר הבדואי אל הרכיב. פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. והמדינה היא זו שבכל אלו מועלת באמון הציבור ובחובת הנאמנות שלה לאזרחים, ולא להפך. המציאות הזו מקוממת, והזיכרונות קשים. כן, גם כעס, פחד ועצב הם אלה שהביאו אותנו להתכנס כאן היום, אבל לא רק הם. השאלה שלפנינו איננה מוגבלת למפלגה מסוימת. זו שאלה עמוקה יותר, והיא שאלת הערכים המכוננים של החברה שלנו. אם אלו יוסיפו להוביל את ישראל כפרויקט ליהודים, אז לנצח נעסוק בדמוגרפיה ולא נחיה בדמוקרטיה. הציבור הערבי יוסיף לסבול מאפליה, וחלילה אוקטובר שוב יחזור. זה יקרה כי אין כזה דבר 80% דמוקרטיה, וכי אין מימוש של כל זכויות האדם ולכל בני האדם בלי 100% דמוקרטיה. ואילו אנחנו, אנחנו לא נתפשר על פחות. השפלתו של אזרח אחד משפילה את כולנו. אפלייתו של ציבור שלם היא ענן שחור מעל המולדת שלנו. הרבה עננים שחורים כאלה כבר איימו להסתיר את אור השמש מעל העיר היפה הזו, כמו אז, לפני עשור, כשנצרת ידעה 3 הרוגים. ומהעיר היפה הזו אנחנו נשבעים להתגבר על העננים השחורים הללו, עד שנבנה ביחד עתיד של 100% שוויון ל-100% מהאזרחים. אל מוסאווה אל תמה לג'מי אל מואטינין. זו המשימה המונחת על כתפי הדור הזה של אזרחי המדינה. אנחנו, הציבור הגדול המכונס כאן, לא רק זוכרים את אוקטובר ולא רק מסרבים להיות אויבים. כן, אנחנו זוכרים, וכן, אנחנו מסרבות. אבל מעבר לכך, אנחנו נחושים לחיות ביחד במדינה האחת שלנו, שתבטיח לכולנו שוויון זכויות גמור, ואשר תשים במרכז אותנו, כל אחד מאיתנו, עם זהותו ומורשתו הייחודית, טראומות העבר שלו ותקוותיו לעתיד. ההיסטוריה שלנו, כן, עקובה מדם ומפחדים. האם מסוגלים בכלל בני אדם לחצות תהום שכזו? אבל גם את התהום הפעורה הרי חצבו בני אנוש. וכך אנחנו נהיה אלו שבזכות הנחישות, הערכים והאופטימיות שלנו עוד נעבור את התהום. כדי שהרגליים לא תיכשלנה, כדי שהענן לא יסתיר את האופק, זכויות האדם מאירות את דרכנו. שוויון, צדק חברתי, סוף לכיבוש, דמוקרטיה.
אנחנו כבר הולכים בדרך הזו ביחד. באגודה לזכויות האזרח, בג'מעיית חוקוק אל מואטין, נוסיף ללכת בזו, בדרך הזו, ביחד איתכם ועם כל מי ששותף לערכים אלו, עד שהענן יחלוף, עד שנעבור את התהום, עד ליום שבו הצדק והשוויון, על עדל ועל מוסווה, ולא פחות, יהיו נחלת כולנו. תודה רבה.